שלום וברכה, ערב טוב ושבוע טוב לכולם. אתמול עמדנו על השאלה האם ביד האדם לשנות את אופיו. הערב נתבונן בשאלה האם ביד האדם לשנות את גורלו. שני נושאים נפרדים. אופי זה עניין של תכונות אופי, של דפוסי התנהגות. גורל נושא אחר לחלוטין, כמו עניינים של פרנסה, זוגיות, בריאות, ילודה. לא פעם האדם במהלך החיים מעוניין מאוד לשפר את המצב הקיים. אדם שחש שהוא נמצא בתקופה קשה, זו שאלה שצפה בעיקר בזמנים קשים, רוצה להתחתן ולא רוצה אימי, רוצה ילדים ולא מצליח, רוצה לשפר את המצב של הפרנסה ודברים תקועים, לא זזים. האם ביד האדם לשנות את גורלו? על השאלה הזו עומד הרמח"ל, שהיה אחד מגדולי המקובלים, הרב משה חיים לוצאטו, והוא כותב שהתשובה על כך לא פשוטה בכלל, כי בדברי חז"ל לכאורה נראה שיש סתירה, והוא עושה לנו סדר בדברים שאין סתירה. במקום אחד אומרים חז"ל, הכל תלוי במזל. מה פירוש המילה מזל בעברית? גורל שנקבע מראש. למה קוראים לזה מזל? אדם שמזיל דמעה, מה זה מזיל דמעה? יורד מלמעלה ללמטה. המזל של האדם זה מה שנוזל במהלך החיים. לפני שהוא בא לעולם, קבעו לו את הגורל שלו. ובמהלך החיים הגורל הזה נוזל אליו. עכשיו הוא צריך להתחתן, עכשיו צריך ללדת ילדים, עכשיו צריך שיהיה קשה לו, עכשיו שיהיה לו טוב. זה נקרא מזל של אדם, גורלו של האדם. אז מצד אחד כתוב, הכל תלוי במזל. כלומר, לכל אדם ואדם, לפני שהוא בא לעולם, קבעו לו מראש מה יהיה איתו במהלך החיים. מצד שני, כתוב בגמרא במסכת שבת, אין מזל לישראל. איך זה מסתדר? אם אתה אומר הכל תלוי במזל, זה אומר כל בן אדם, כל אדם, יהודי, לא יהודי, זה לא משנה, יש לו את המזל שלו, וזה מה שיהיה במהלך החיים. אז מה זה שאמרו חז"ל, אין מזל לישראל? מה פירוש אין מזל לישראל? כלומר שעם ישראל לא כפופים למזל, זה לא כמו בעברית של היום. היום כשאומרים על מישהו אין לו מזל, מה מתכוונים לומר? לא הולך לו בחיים. כשחז"ל אמרו אין מזל לישראל, הכוונה שהם לא משועבדים למזל, הם לא כפופים למזל. הם משוחררים מהמזלות, אז איך זה מסתדר? גם בעדויות של דברי חז"ל רואים לכאורה סתירה בדברים, ואחר כך נראה את הסדר. הגמרא מספרת מעשה ברבי עקיבא, שאמרו לו האצטגנינים, מה זה האצטגנינים? זה האסטרולוגים של הימים ההם, אלה שמבינים בכוכבים, אמרו לו שלפי מה שהם רואים במזל של הבת שלו, הבת צריכה להתחתן עוד כמה שבועות, איזה הכנות, איזו התרגשות, רבי עקיבא היה גדול הדור, כולם מחכים לחתונה הזו. ואלה האסטרולוגים שמבינים בכוכבים, אמרו לו שלפי המזל שלה, מה שהם בדקו לפי שעת הלידה, היא עתידה למות בליל החתונה מנחש שיקיש אותה. היום אין כאלה מומחים, יש היום אסטרולוגים שיודעים להגיד דברים כאלה מדויקים, אם אומרים לא מבינים כלום. אבל אז היו מבינים, וכך אמרו לו. הגמרא אומרת שרבי עקיבא היה דואג מזה הרבה. פחד, אולי יש משהו במה שהם אומרים. אבל הוא לא גילה לה שום דבר, משמע להגיד אותה. בליל החתונה, הוא עוקב אחריה כל הלילה לראות מה נשמע איתה, ראה שברוך השם, החתונה עוברת בשלום והכל בסדר. הסתיימה החתונה, הוא עדיין לא רגוע, יש את כל הלילה, אמרו בליל החתונה. בבוקר רץ אליה הביתה לראות מה שלמה, מי פותח לו את הדלת? היא בעצמה, ברוך השם, חיה וקיימת. באחת ההרצאות אמרתי, מי פתח לו את הדלת? אנשים אמרו הנחש. הבת פתחה לו את הדלת. ברוך השם, חיה וקיימת, הכל בסדר. הוא עוד לא מספיק לשאול אותה מה שלמה, היא אומרת לו, אבא, אל תשאל איזה נס היה לי הלילה. לפני שהלכתי לישון, הוצאתי את סיכת היהלומים מסמלת הכלה. רבי עקיבא היה עשיר גדול, בהתחלה היה עני ומרוד, אבל התקיים בו מה שאמרו חז"ל, שכל העוסק בתורה מעוני, סופו לקיימה מעושר. אחר כך התעשר.
אז אומרת, הוצאתי את הסיכה, הסיכה יקרה. חיפשתי איפה אני אניח אותה שהיא לא תאבד לי עד הבוקר, נעצתי אותה בתית שבין אבני הקיר, אז לא היה חשמל, והקירות היו מאוד עבים, מי שמכיר את הבתים שלי פעם בירושלים, רואים כאלה קירות עבים, אז לא היה בטון, היו שמים תית ואפר ואבנים, אז במשך הזמן היה מתפורר בין האבנים, והיו משתמשים בחורים ובסדקים בתור מדפים. אז היא הוציאה את הסיכה, נעצה את זה בתית שבין אבני הקיר, עכשיו היא יודעת איפה זה נמצא. בבוקר היא אומרת, כששלפתי משם את הסיכה, התברר שאיפה נעצתי אותו בלילה, בראשו של נחש ארסי שהיה שם, והרגתי את הנחש. אני בבוקר מוציאה, רואה נחש מת, יוצא ביחד עם הסיכה. היא אומרת, לא, אבא, אתה יודע, זה נס היה לי, הוא יכל להתיש אותי. המידה שלי ליד הקיר, יכל להתיש אותי בלילה. אמר לה רבי עקיבא, תספרי, עשית אתמול איזה מעשה טוב, איזה מצווה מיוחדת, איזה מעשה מיוחד. אמרה לו כן. בחתונה, אני יושבת על סמלת הכלה, רואה את כל הקהל, כל הנשים שם עובדות, והנה אני רואה איזה אדם עני נכנס, מסתכל ימינה שמאלה, אני רואה אותו מהפתח שהוא נכנס, ראה שכל השולחנות מלאים, לא היה מקום לשבת, חתונה של הבת של רבי עקיבא, מי לא היה שם. והוא חיוור לבוש קרעים, אני רואה אותו יוצא החוצה עם הראש למטה, הולך הביתה. הבנתי שגם הלילה הוא הולך לישון רעב. עוד הוא קיווה שיוכל לאכול פה משהו. אני ריחמתי עליו, לקחתי את המנה שלי, יצאתי אחריו, אמרתי לו בוא תיכנס, נתתי לו שישב באיזה פינה, שמתי לו כיסא, ישב תאכל. אני לא אכלתי בחתונה. אכלתי בבית אחר כך. אמר לרבי עקיבא, זאת אומרת שקיימת מצוות צדקה. הרי זה מה שכתוב, הוא צדקה, תציל ממוות. כלומר, אף על פי שהגורל שלה, המזל שלה היה למות באותו לילה, הצליחה לבטל את זה. זה סיפור אחד שמופיע בגמרא, משמע שאדם יכול לשנות את המזל. אבל, שואלים חכמי הקבלה, זה לא פשוט. יש עוד סיפור בדברי חז"ל, ששם רואים שהאדם לא יכול לשנות. ונראה את ההבדלים, מה ההבדל בין זה לזה. מספרים חז"ל במקום אחר, מעשה ברבי עקיבא, שראה את מלאך המוות כשהוא עצוב. ניגש אליו ושאל אותו למה כבודו עצוב. אנחנו אם היינו רואים אותו, היינו שואלים אותו למה הוא עצוב, היינו בורחים משם. אבל רבי עקיבא לא מתרגש ממנו. יודע, זה מלאך, יש לו תפקיד, הוא לא יכול לעשות שום דבר, ניגש, שואל אותו. רק מה שבורא עולם אומר לו, עושה, שאל אותו למה אתה עצוב. אמר לו, יש לי בעיה שאני לא יודע איך לפתור אותה. לכן אני עצוב. אמר לו, שלמה, תספר לי. אמר לו, יש לך שני סופרים שכותבים את כל המכתבים שלך, היום יש קלדניות עם המחשב, אז היו כותבים ביד. קיבלתי הוראה ליטול היום את נשמתם של שני הסופרים שלך, ויש לי בעיה שאני לא יכול לקחת את נשמתם, לכן אני עצוב, לא יודע איך אני פותר את הבעיה. שלמה המלך שמע את המילים האלה, עזר אותו שם ומיד ברח. רץ, אמר לו, דלי במקרה סוף, חייב להציל את שניהם, קרא לי שניהם, אמר להם, תשמעו, נודע לי כך וכך, אני רוצה להציל אתכם. אני אשלח אתכם לעיר לוז. מה זה לוז? חז"ל אומרים שיש מקום שהזוהר משמע שזה לא לוז שבתורה, זה עיר בחוץ לארץ, שמי שנמצא בעיר הזאת לא מת, חי תמיד. מלאך המוות לא יכול להיכנס לשם. עד כדי כך חז"ל אומרים שהזקנים ששם, כשהיו רוצים למות, היו צריכים לצאת מהעיר. למה שם הוא לא נכנס. אז אמר לה שלמה המלך, אגב, אני לא יודע אם העיר הזאת עדיין קיימת, רק לא יודעים איפה היא, או שהיא כבר לא קיימת היום. אבל בזמנם, גם הזוהר הקדוש אומר, וגם הגמרא הכותבת, שהייתה עיר כזאת. אמר להם שלמה, אני יכול תוך כמה שעות לשלוח אתכם לשם. זה מרחק של כמה שבועות, אבל שלמה, הגמרא אומרת שהיה לו דרך, היה לו שיטה, איך להעביר מסע דרך האוויר. כך כתוב בגמרא, שהוא יכל דרך האוויר, היה שלמה אדם חכם, ידע דרך האוויר תוך כמה שעות להגיע למקום אחר. אמר להם, אני אשלח אתכם דרך האוויר, הוא לא משתמש בדרך כלל בשיטות האלה, אבל כמו זה סכנת נפשות. אמר, אשלח אותם דרך האוויר, אם הבעיה שלו לא תיפטר בשעות האלה, הם מסודרים, עתידים להינצל.
שלח אותם דרך האוויר, ישב לאכול ארוחת צהריים, כשהוא שמח וטוב לב, זכיתי להציל שתי נפשות מישראל. מספר את הגמרא שלמחרת, הוא שוב פוגש אותו, אבל הפעם הוא רואה אותו שהוא שמח, מבודח, צוחק. אמר לו, תגיד, מה קרה היום? אתמול היית עצוב, למה היום אתה כזה צוחק וצוהק? אמר לו, אתמול לא נתת לי לסיים את המשפט, פתאום ברחת לי. עוד לא הספקתי להסביר לך מה הייתה הבעיה, למה אני לא יכול לטול את נשמתם של שני הסופרים האלה. עכשיו אני אסביר לך, ואז תבין למה, מה מצחיק אותי היום. אמר לו, כשאני מקבל הוראה לטול את נשמתו של בן אדם, בכרטיס שלו, נקרא איזה כך, כתוב באיזה יום, באיזה שעה, באיזה שנייה ובאיזה מקום. אסור לו לטול את נשמתו, לא שנייה לפני ולא שנייה אחרי. לא מטר לפני ולא מטר אחרי. אם אדם נפטר בתאונה באיזה מקום, שם נגזר עליו, לא במקום אחר. הכל בהשגחה מלמעלה. אמר לו, כשקיבלתי את הכרטיס של שני הסופרים, אני מסתכל, רואה התאריך זה היום. כלומר, אתמול. השעה, יש עוד כמה שעות. הכל מסתדר. איזה סעיף נתקעתי שם? מקום. איפה המקום? אני רואה אותם שאיפה הם נמצאים. הם בירושלים יושבים בארמון שלך, כותבים מכתבים. ואתה יודע איפה אני צריך ליטול את נשמתם? מרחק של כמה שבועות נסיעה מירושלים, ליד השערים של העיר לוז. ואני לא ידעתי איך אני מביא אותם לשם תוך כמה שעות. אתה מאוד עזרת לי, תזכה למצוות, ששלחת אותם לשם, אני נטלתי את נשמתם בדיוק במקום שהם צריכים למות. ממש תודה רבה לך. ועל זה אמר שלמה המלך את הפסוק המפורסם, אין חוכמה ואין עצה ואין תמונה לנגד השם. הוא אומר, כמה אני חכם, כמה יש לי כוחות, שיטות, ניסיתי לעקוף את הגזרה, לא רק שלא עזרתי להם, אני הרגתי אותם. והיה עדיף שישארו בירושלים. שואלים חכמי הקבלה, איך הדברים האלה מסתדרים? הבת של רבי עקיבא אפילו לא ידעה שיש עליה גזרה וביקרה את הגזרה. היה לה גורל, המזל שלה הייתה צריכה ללכת לעולמה באותו לילה ונצלה. שלמה עם כל חוכמתו, ניסה לעקוף את הגזרה ולא הצליח, כי אם אלוקים גזר, כך יהיה. איך הדברים מסתדרים? מסביר הרמח"ל יסוד גדול. הוא אומר, מה זה מזל? מה זה גורל של בן אדם? זה דבר שהוא שייך למערכת הטבע. זה לא דבר שהוא על-טבעי. הוא אומר, הגורל של האדם, המזל שלו, זה שייך למערכת הטבע. לפני שהאדם בא לעולם, הקדוש ברוך הוא קובע את גורלו במהלך החיים. כמו שכתוב בגמרא, מלאך הממונה על הריון נותן טיפה, טיפה זה הביצית המופרית, ומעמידה לפני הקדוש ברוך הוא ושואל אותו, ריבונו של עולם, טיפה זונה תהיה עליה. האם יהיה חכם או טיפש, בריא או עשיר? אני... את כל השאלות הוא שואל, ועל פי זה הוא מכניס את הגנים, מה זה מה תהיה עליה, איזה גנים אני אכניס פה? כל הגורל של האדם, כל המזל של האדם, זה נקבע מראש, זה שייך למערכת הטבע של העולם. וגם ליהודי יש מזל, כך כותב הרמח"ל, גם יהודי יש לו מזל. יש לו את הגורל שהוא נולד איתו, מתי הוא צריך לחיות, מתי ימות, מתי יהיה עשיר, מתי יהיה לו קשה, הכל נגזר. אבל, מה קורה כשהיהודי מצליח להתעלות למערכת אל-טבעית? למשל, הבת של רבי עקיבא היא הקלה, יושבת בחתונה, יש לפניה צלחת של אוכל, היא רעבה. על פי הטבע, מה היא צריכה לעשות? לאכול. היא אומרת לו, לא, יש פה עני, אני אתן לו. מה היא עשתה עכשיו? היא התעלתה מעל הטבע. כי לפי הטבע, למשל בעלי חיים, נתאר לעצמנו חתול רעב. יש לפניו אוכל. הוא אוכל. יש סיכוי שהוא יעצור, אף על פי שהוא רעב, כי הוא רואה איזה חתולה רעבה עוברת בסביבה, יגיד מסכנה, הסתובבה בפחים, לא מצא אוכל, ניתן לה את שלי. אין דבר כזה בעולם בעלי החיים. אם הוא רעב, הוא אוכל, מה פתאום שהוא ייתן לעניים שלו? אפילו הטיפול של בעלי חיים בילדים שלהם, חתולה למשל מוסרת נפש בשביל הגורים שלה. אבל זה לא מתוך שכל, זה לא בחירה. היא בעצמה לא מבינה מה היא עושה. זה אינסטינקט מוטבע. יש בטבע, זה לא בחירה שלה. כל זמן שהם קטנים, היא מחויבת בטבע שלה לטפל בהם. כשהם גדולים, פוגשת אותם ברחוב, אפילו שלום לא אומרת להם. זה הילדים שלך, תשאלי אותם, מה שלומכם, התחתנתם, יש לכם ילדים? לא מעניין אותם, כלום. כי גם כשהיא מטפלת בהם, כשהם גורים, זה לא בחירה, זה אינסטינקט מוטבע.
האדם יש לו בחירה. כשהאדם רעב ונותן משלו לאחרים, הוא יתעלה מעל הטבע. וזה לא רק בעניינים האלה של אוכל, של צדקה. זה בכל מצווה ומצווה. אדם שהוא רעב ונמצא כעת בנסיעה, ואין מסעדה כשרה בסביבה. אז הוא מתחיל לחשוב, אולי אפשר להקל בזה, אולי זה לא כל כך נורא, אולי זה לא בדיוק בשרי, זה... מה כבר יכול להיות? מוצא לו מיני תרוצים. אבל הוא אומר לעצמו, מה פתאום? דבר שהוא לא 100% חלק לגמרי קשר לחלוטין, אני לא נוגע בזה. אבל אני רעב, בסדר, אז יהיה עוד יום כיפור, מה קרה? לא נמות. אם אני אמות, פיקוח נפש נוצר לאכול הכל. אם יש סכנת נפש, בן אדם הולך למות, פיקוח נפש דוחה. אבל אם זה רק חוסר נוחות, אז בסדר, לא קרה שום דבר. כשהוא לא אוכל, אבל מי שיש אוכל לידו, בגלל שיש לו ספק אם זה קשר או לא, מה הוא עשה באותה שעה? הוא התעלה מעל הטבע. נכנס לחדר בליל שבת, רוצה להוציא מגבת מהארון, החדר חשוב. אבל הוא או היא אומרים לעצמם, היום שבת. אני לא מדליק את האור. מה הוא עשה באותה שעה? התעלה מעל הטבע. בן אדם יושב באינטרנט, הוא רוצה לראות חדשות. אז הוא מחפש מה יתחדש השבוע, מתחיל לקרוא חדשות, פתאום יש איזה חלום כזה מהבהב. עכשיו הוא יודע שאם הוא לוחץ על זה, ייתכן מאוד שהוא ייכנס למקום שיוביל אותו לדברים לא צנועים, שהוא יראה שם דברים לא בסדר. אבל זה מגרה אותו, בן אדם הוא סקרן, בן אדם סקרן מפיקו, הוא רצה רק לראות חדשות, אבל פתאום יש פה איזה סקרנות. ויש לו מאבק, אני כן אלחץ, לא אלחץ, לא רומז, אבל הוא אומר לא, אני עלול לעבור על איסור מהתורה ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אז אני לא מסתכל. והוא מתגבר, באותה שעה הוא מתעלה מעל הטבע. וכך בכל תחום, שמירת העיניים, תחושת הברית, כל הניסיונות שיש לאדם בחיים, כשהוא עומד בהם, הוא מתעלה מעל הטבע. אומר הרמח"ל, עכשיו תבין את ההבדל, מה ההבדל בין הסיפור של הבת של רבי עקיבא לבין הסיפור של שלמה המלך. הבת של רבי עקיבא, מה היא עשתה? היא עשתה פעולה על טבעית. כשהיא נתנה מהאוכל שלה, היא התעלתה מה... אז נכון, יש לה מזל. יש לה את הגורל שלה. היא נולדה עם תאריך מסוים, היא צריכה למות בזמן מסוים, והנה הגיעה בליל החתונה שלה, אותו תאריך. והגלגל הטבעי מתגלגל, זה זורם. הנה הנחש בה נכנס לכוך, אבל בסוף מי מת? הוא מת, לא היא. למה? כי היא כבר לא בגלגל הטבעי. היא עלתה למערכת יותר גבוהה, היא כעת מעל הטבע. לעומת זאת שלמה המלך עם כל חוכמתו, מה הוא ניסה לעשות? הוא ניסה לעקוף את הגזרה של בורא עולם, לשלוח אותם נגד רצון השם. אתה יכול להתגבר על רצון השם? על זה הוא אמר, אין חוכמה ואין עצה ואין תבונה לנגד השם. כי לעקוף את הגזרה האלוקית זה לא שייך. אם האדם נשאר בגורל שלו, אז הגורל יגיע. רק אם הוא מתעלה מעל הטבע הוא יכול לשנות. אבל בלי זה, מה שנגזר כך יהיה. זה כמו שלפעמים בעל אומר לאשתו, נכון שמכאן הדרך יותר קצרה, אבל בואי נעשה סיבוב עוד 10 דקות, כי פה אנחנו נעבור ליד המכולת, בעל החנות יושב לפעמים שם בכניסה, הוא יראה אותי, שאל אותי מה עם החוב. לא נעים לי ממנו, בואי נקיף, עושים סיבוב עוד 10 דקות. בדיוק אותו יום, בעל המכולת החליט ללכת משם, והוא פוגש אותו שם. והוא שואל אותו מה עם הכסף? אם נגזר על האדם משהו, זה יהיה, אם זה הגורל שלו, זה יהיה, הוא לא צריך לעקוף את זה. אבל כשהוא נוקט במערכת של תרי"ג מצוות, זה מה שכתוב, אין מזל לישראל. מה זה אין מזל? גם לישראל יש מזל, אבל הם לא כפופים למזל. כי לעם ישראל יש מערכת של 613 כלים להתעלות מעל הטבע. מה שאמרתי עכשיו זו הרצאה קצת ארוכה, שנקראת אסטרולוגיה ויהדות, שנמצאת באתר הידברות, והיא משודרת גם בטלוויזיה. אני אספר לכם מעשה שהיה. מארגון ערכים ביקשו שניתן הרצאה באיזה אולם בהרצליה. סיימתי את ההרצאה, ניגש אדם, הוא אומר לי, באתי לבשר לך בשורה טובה, שברוך השם נולדו לי תאומים, וטוב, אמרתי לו, מזל טוב, לא הבנתי מה הוא רואה צורך לספר. הוא אומר, אתה יודע בזכות מה הם נולדו? אני אספר לך. הוא ואשתו נשואים הרבה שנים, הלכו לטיפולים כי ראו שאין ילדים, עד שהרופאים יאשרו אותם לחלוטין. הרופא שטיפל בהם אמר שאין להם סיכוי לילדים. והוא חזר הביתה, ככה, כאובים שניהם, ואמרו, מה אפשר לעשות? בסדר, נמשיך לחיות. הפסיקו את הטיפולים.
לאחר שנתיים, ערב אחד הוא ואשתו יושבים, וראו את ההרצאה הזאת שנקראת אסטרולוגיה ביהדות, ראו את זה בטלוויזיה, בערוץ של הידברות. כשההרצאה הסתיימה, אומר, בניתי לאשתי, אמרתי לה, מי הם בכלל הרופאים האלה שיגידו אין לכם סיכוי לילדים? מה, הם בורא עולם? הם יכולים להחליט שאין סיכוי? הנה עכשיו שמענו שגם אם על פי הטבע אין לנו סיכוי לילדים, אבל אפשר להתעלות מעל הטבע, אנחנו יהודים. זוג לא דתי, אבל עם אמונה. וכששמע את הדברים, אמר לי אשתו, בואי מהיום, אנחנו נקבל עלינו שמירת תורה ומצוות. ואז בבת אחת, הם הפכו להיות מה שנקרא דתיים בצד השני. האמת, אם היו שואלים אותי מראש, הייתי אומר להם שלא ייכנסו בבת אחת. צריך בשלבים, צעד אחר צעד. גם שנכנס בבת אחת, עלול גם ליפול פתאום. תמיד הכלל לעלות צעד, להתבסס, לשמוח בטוב שעושים, לעלות עוד צעד. לא יותר מדי במהירות. אבל הם לא שאלו, וככה בבת אחת. מקווה, שבת, הוא שם ציצית, כיפה, היא שמה כיסוי ראש, משהו מוזר. בשביל ילדים, מה לא עושים? החליטו שהם ממש הכל. לאחר כמה זמן, חזרו שוב לטיפולים. בטיפול הראשון נקלטה, נולדו התאומים האלה. אז הוא בא להרצאה שם בהרצליה, רק לספר, הוא לא מגיע מזל טוב, נולדו תאומים בזכות אותה הרצאה. והאמת שזה אמיתי לחלוטין, כמה עדויות כאלה יש לאנשים שהרופאים אמרו אין סיכוי. אני באופן אישי מכיר אנשים שהרופאים אמרו להם שיש להם כמה חודשים לחיות, והבן אדם חי 14 שנה. יש בירושלים יהודי הקים ארגון חסד, איזה חסד? אם מספרים לו על בן אדם שאמרו לו שיש לו כמה שבועות או כמה חודשים לחיות, הוא נוסע אליו. הוא אומר לו, תשמע, גם לי אמרו את זה לפני יותר מ-15 שנה, והנה אני היום. והוא ככה מעודד ומחזק. האמת זה טעות שיש לרופאים שמנסרים לאנשים שיש להם כמה חודשים או כמה שבועות לחיות. רק מזה הוא יכול למות, רק מהדמיון, מהפחד. למשפחה צריכים לומר את האמת. המשפחה צריכה לדעת. הרופא, אם הרופא נראה שיש לו בן אדם כמה שבועות, צריך להגיד למשפחה, תראו לפי הבדיקות, יש לו כמה שבועות. אבל אסור למשפחה ולרופא לגלות את זה לחולה בעצמו. לחולה צריך לחזק אותו, לעודד אותו, לתמוך בו, לשמח אותו, וככה אפשר להאריך את ימיו. אבל היום זו שיטה של רופאים, שיטה שהיא לא נכונה ולא מוצלחת בעניין הזה. אבל רואים באמת עדויות שאדם על ידי תורה, מצוות, מעשים טובים, יכול לשנות, יכול לדחות את הגזירה. מצד שני, אני אספר מקרה אחר שהיה. בהרצאה בגילו, זה כבר לכיוון ההפוך. בסוף ההרצאה היה שאלות ותשובות, אז אחד האנשים שם מרים את היד, הוא אומר, תשמע, אני לפני שנה הייתי בשיעור תורה, והמצב הכלכלי שלי לא כל כך טוב. אמרו שם הרב, אמר בשיעור, עשר תעשר, כך כתוב בתור, עשר תעשר, דרשו חז"ל, עשר בשביל שתתעשר. אם אדם נותן מעשרות, אז הוא, יש לו שפע של פרנסה. אז הוא אומר, שמעתי את הדברים, התחלתי לתת מעשרות. שנה שלמה חלפה מאז ועד היום, והתלוש משכורת שלי נשאר אותו דבר. איפה מה שאמרו עשר בשביל, איפה מה זה הבטיחו ככה? האמת, שעשר תעשר שכתוב שם, זה נאמר על מעשר של פירות וירקות. על זה נאמר עשר בשביל שתתעשר. מעשר כספים זה גם סגולה לעשירות, אבל אין על זה את ההבטחה. שם יש הבטחה. שהקדוש ברוך הוא אומר, ובחנון אינה בזאת. זה במעשר של פירות יש הבטחה, שהקדוש ברוך הוא מתחייב על פרנסה. מעשר כספים זה סגולה גדולה, ורוב האנשים שמתחילים לעשר, כן מספרים שהם רואים ברכה בכסף. יש כאלה שלא. אין פה הבטחה, אבל אצל רוב האנשים זה עובד. כשרואים מתחילים לתת מעשרות, רואים שיש ברכה בכסף, יש יותר. וכך גם שמירת שבת, שכולם יודעים מה שכתוב על השבת, לקראת שבת לכו בנלכה, תהי מקור הברכה. אז כך הוא שאל. אמרתי לו, תתאר לך אדם שבא לרופא, ויש לו בעיה בכבד. הרופא נתן לו תרופה, והתרופה עזרה באופן מצוין, ממש פתרה לו את הבעיה. והנה הוא פוגש חבר אחר שגם יש לו את אותה בעיה. אומר לו, לך לרופא ההוא. אני הייתי אצלו, נתן לי תרופה מצוינת, פתרה לי את הבעיה. לך אליו.
הלך אליו, הרופא בדק אותו, למרבה הפלא, נתן לו תרופה אחרת. לא את התרופה שהוא נתן לראשון. והתרופה הזאת לא כל כך עשרה, כמו התרופה שהראשון קיבל. השני בא לרופא ואומר לו, תגיד לי, אתה שונא אותי? למה לראשון נתת תרופה אחרת שכל כך עזרה לו, ולי נתת תרופה שהיא סוג ב', שהיא לא כל כך עוזרת לקבל? אמר לו הרופא, אני אסביר לך. כשאני נותן תרופה לבן אדם, אני צריך לבדוק את כל המערכת של הגוף שלו. הראשון שבא אליי, כל הגוף שלו היה בריא. הבעיה היחידה איפה הייתה? בכבד. אז הוא קיבל תרופה מסוימת. אבל השני שבא, אומר, בדק אותו, מה שיש לו בעיה בלב, יש בעיה בריאות. התרופה ההיא טובה לכבד, אבל יכולה להזיק ללב. אני חייב, בתור רופא, לשקלל את כל המערכת כולה, ולפי זה לתת תרופה. אמרתי לו כך בדיוק, כשהקדוש ברוך הוא אומר משהו, מבטיח משהו, גם בדבר שהוא הבטחה, אתה לא יכול להתאפס על משפט אחד ולהתעלם מכל השאר. נכון שעל העניין הזה של מעשרות זה ברכה בכסף. אבל יש דברים שחז"ל אומרים מביאים לידי עניות. למשל, אדם שפוגע באשתו, מעליב אותה, מזלזל בה, הוא פוגע בפרנסה שלו. המקובלים מסבירים ששורש נשמת הנקבה בא מספירת מלכות, ששם זה גם שורש הפרנסה. וכשהאדם פוגע באשתו, מכיוון ששורש נשמתה בספירת מלכות, הוא פוגע בשורש של הפרנסה שלו. לעומת זאת, כשנכבד את אשתו, כך כתוב בגמרא, הגמרא אומרת, הוקירו לנשייכו, כי הכל דתתעטרו, תיקרו את נשותיכם, תכבדו אותם, וכך אתם תתעשרו. תן לה מילים טובות, מחמאות, שמח אותה בכל מיני דברים. אתה תראה שאתה רואה ברכה בכסף. כמו שהזכרנו קודם, ששורש הנקבה בספירת מלכות, יש לנו שתי מלכות ביהדות. מלכה אחת זו הרעיה היהודיה. עוד איזה מלכה יש לנו ביהדות? שבת המלכה. אני מדבר מצד אצלנו, שבת המלכה. אלה שני דברים שקשורים לפרנסה. כשאדם שומר שבת ומכבד את השבת, זה שני דברים. שמירת שבת זה הלכות, מה מותר ומה אסור. כבוד השבת זה שהוא לובש בשבת את הבגדים הכי יפים שיש לו. לא משנה, הוא היא אותו דבר, כן? לובשים את הבגדים הכי יפים. מכינים לשבת בשר, דגים, מטעמים, מאכלים משובחים. זה נקרא כבוד השבת. כשהאדם מכבד את השבת ושומר שבת, זו מלכה אחת שייך לספירת מלכות, וגם הרעיה היהודיה גם היא שייכת לספירת מלכות. מכבדים את שני אלה, יש בזה שורש של פרנסה, יש ברכה בכסף. אז אמרתי לו, אני לא יודע מה המצב שלך בדברים האלה, אבל אם האדם מצד אחד נותן מעשרות, אז הקדוש ברוך הוא צריך עכשיו להוסיף לו במשכורת. אבל מצד שני, הוא מזלזל באשתו. מה צריך עכשיו לעשות? להוריד לו במשכורת. מה עושה הקדוש ברוך הוא? משאיר לו את אותו סכום כמו שהיה לפני. ואתה לא מבין את כל החשבונות שלמעלה. אתה אומר, שנה שלמה אני עושה ולא רואה תוצאה. אבל זה כמו אצל הרופא, הוא צריך לבדוק את כל המערכת כדי לתת לאדם את התרופה. כך גם כשאדם מחזק את עצמו בחשבונות, יש הרבה דברים שאנשים שואלים על חשבונות שמיים ולא יודעים תשובה. אני אספר לכם עוד מקרה שהיה. הייתי לפני הרצאה, והנהר כשנוסע הייתי תמיד, הוא אומר לי, תשמע, יש פה מישהי צלצלה כבר כמה פעמים, אומר את זה דחוף, היא חייבת שיחה עכשיו. אז היה איזה 7 דקות, 10 דקות עד ההרצאה, אמרתי בסדר. והיא אומרת כך, אני נמצאת עכשיו בתור לחדר ניתוח, ממתינה לפני ההרדמה שהכניסו אותה לניתוח, אישה מבוגרת. מה קרה? היא שברה את הקרסול. ויש לה ניתוח מסובך, שהיא לא יודעת מה יקרה עם הרגל שלה בסוף, אבל אין מה לעשות, לקראת ניתוח, היא נפלה אתמול, שברה את הקרסול. והיא אומרת, אני לא יכולה להיכנס לניתוח לפני שאני אשאל את השאלה שמאוד מרגיזה אותי, מאוד מפריע לי. מה קרה? אומרת, אתמול צלצלו אליה מאיזה ארגון שמחלק אוכל למשפחות נזקקות. יש לי ישראל ארגון מפורסם, מחלק למשפחות נזקקות, התקשרו אליה, היא אמרה לי את השם של הארגון. ואתמול היא אומרת, השתחרר לה חיסכון בסכום גדול. ואישה מבוגרת, אין לך במה לעשות עם הכסף. והתחילה לחשוב, אני אתרום את הסכום הזה, כמו כל שנה שאני תורמת, כל שנה היא תורמת איזה משהו. עכשיו ביקשו, כל שנה מתקשרים. אבל היא התלבטה, יש לה עכשיו סכום גדול בחשבון, שאין לה מה לעשות איתו, לתת את הכל, לא לתת. אבל היא לא צריכה את הכסף, מצד שני זה סכום גדול, אין לה התלבטות.
בסוף אמרה, ילדים מסכנים, רעבים, אין להם מה לאכול, תרמה את כל הסכום. באותו יום שתרמה את הסכום הזה, זאת אומרת, יום לפני השיחה שלנו, באותו יום, אומרת, היא נפלה, שברה את הפרסול. ואז היא אומרת, אני לא מבינה, זה מה שמגיע לי? אני תורמת סכום כזה לצדקה, זה מה שמגיע לי שאני אשבור את הפרסול? התחלתי לחשוב, כך היא הוסיפה, אומרת, התחלתי לחשוב, אולי בגלל שתרמתי נשברה לי הרגל. אנשים כשהם בתוך מרירות, לפעמים מדברים שטויות גם. מה זה, בגלל שהיא תרמה ישבר לה הרגל, מה ההיגיון? אבל כך היא מראש מרוב כעס וכאב ומרירות. היא אמרה, התחלתי לחשוב, אולי בגלל שתרמתי נשברה לי הרגל, אני לא מסוגלת עכשיו להיכנס לניתוח, לפני שאני אקבל הסבר, למה אלוקים עשה לי דבר כזה? אמרתי לה, את אישה מאמינה, נכון? אמרה שכן. אז תחשבי בהיגיון, את חושבת שבאמת בגלל שתרמתי שבר לך הרגל? היא אמרה, אז למה זה קרה? אמרתי לה, תראי, אני לא בשמיים להסביר לך חשבונות של בורא עולם, אבל אני יכול לתת לך כיוון חשיבה על פי מה שלימדו אותנו חז"ל. יש סיפור, את מכירה את הסיפור על רבי יהושע בן לוי ואליהו הנביא? אמרה שהיא לא מכירה, יש מעשה מפורסם שמופיע בחז"ל, סיפרתי לה. חז"ל מספרים שרבי יהושע בן לוי היה רגיל בגילוי אליהו. זו זכות גדולה לראות את אליהו הנביא, ללמוד את התורה, זו זכות גדולה. כתוב, אשרי מי שראה בניו בחלום, ורבי יהושע בן לוי היה יושב איתו, לומד איתו. יום אחד אמר לו, הרב אומר לאליהו הנביא, אני יודע שמשמיים שולחים את כבודו לכל מיני שליחויות. ואליהו הנביא כל פעם מתחפש לדמות אחרת, ויש לו שליחויות, יש לו תפקידים בעולם. אני רוצה לבוא עם כבודו, כדי ללמוד את דרכי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. איך הוא מנהיג את העולם? אני רוצה להתלוות אליך. אמר לי, אליהו הנביא, לא כדאי לך, כי אני עושה דברים מוזרים. לפעמים זה הנהגות שאתה לא תבין אותן. ואם אתה תתעקש שאני אסביר לך, אנחנו ניאלץ להיפרד. אז בשביל מה? אמר לו, לא, אני אבוא, אני אשתדל שלא לשאול, רק ללמוד. אם יהיו דברים שאני לא אתאפק ואשאל, תסביר לי וניפרד. אבל אני רוצה לבוא. אמר לו, תבוא. מספר את הגמרא שבאמת לקח אותו לכל מיני מקומות, ראה דברים עם הנהגות מאוד מוזרות, זה סיפור ארוך שם, לא ספר את כל הסיפור, ראה דברים מאוד משונים, אבל שתק, אמר כנראה שזה סיפור. עד שראה דבר אחד, שעל זה הוא אמר לעצמו, זה לא הגיוני. איך יכול להיות דבר כזה? מה כל כך קומם אותו? לפני כן הוא גם ראה דברים שהם לא בסדר, אבל התאפק. אבל כאן ראה דבר אחד שאמר, עם זה אני לא יכול להסתדר, אני חייב לשאול אותו. אליהו הנביא אמר לו, ערב אחד, בוא נלך, אנחנו הולכים לבקר בבית של עניים. ושניהם התלבשו בבגדים קרועים וגלויים, כאילו הם בעצמם עניים. אמצע הלילה הגיעו לבית של אותו עני, והעני הזה כל כך מרוד, עד שכל הפרנסה שלו ממה הייתה, הייתה איזו פרה אחת שרואה שם בחצר, חולב אותה מדי יום, וזו הפרנסה שלו, משפחה שלמה, מתפרנסים רק מחלב של פרה אחת, עוני עצום. כששניהם, רבי יהושע בן לוי ואליהו הנביא, התקדמו לכיוון הבית הזה, רבי יהושע שמח בליבו בשבילם. אמר, מן הסתם, אם שלחו אותנו לעני הזה, זה כדי להעמיד אותו בניסיון של הכנסת אורחים, אם הוא יכניס אותנו, כנראה מחר הוא יהיה עשיר גדול, בשביל מה אלוקים שלח אותנו? אמצע הלילה, אליהו הנביא דופק בדלת, כאילו פרצה מלחמה. איזה רעש, שומעים שם תינוקות בוכים, כולם התעוררו בתוך הבית. העני פותח את הדלת ואשתו, שניהם רצים בבהלה לראות מה קרה, רואים שני עניים בדלת. אומר לה, אליהו הנביא, אפשר לישון אצלכם? בן אדם אחר היה צועק עליהם, עד אמצע הלילה אתה מרעיש בצורה כזאת, כולם פה ישנים. אבל העני הזה ואשתו היו טובי לב. בבקשה, תיכנסו. מארגנים להם איזה מקום לישון, והאישה שואלת אותם, אכלתם ארוחת ערב? אמרו שלא. אמרו, אז אני אכין לכם. בקושי יש לה מה לאכול, הכינה להם אוכל. ורבי יהושע מרגע לרגע שמח יותר ויותר. כי אם הם מקבלים אותנו כל כך יפה, עומדים בניסיון, זה אומר שמחר, בעזרת השם, התעשרו. אחרי שכולם נרדמו והכל נהיה שם שקט, אליהו הנביא מאיר את הרב, אומר לו, בוא נצא החוצה. סיימנו את התפקיד שלנו, והם יצאו, סגרו את הדלת. למרבה הפלא, הוא רואה, הרב רואה את אליהו הנביא, ניגש לפרה, פרה שהיא הפרנסה שלהם, של העני הזה. ניגש לפרה והורג אותה.
ונמשיך ללכת. פה רבי יהושע כבר לא יכל להתאפק. אמר לו, איך אתה עושה דבר כזה? משפחה ענייה, בקושי יש להם מה לאכול. אני חשבתי שהם יעמדו בניסיון, הם עתידים להיות עשירים, לא שתהרוס להם את הפרנסה. איך אתה עושה את זה? אמר לו אליהו הנביא, אם אני אסביר לך, אני אאלץ להתערב. אמר לו, אני מתערב, אבל תסביר לי, אני לא יכול להבין, איך אלוקים שלח אותך לדבר כזה? אמר לו, תדע לך, כל אדם לפני שבא לעולם, קובעים לו בראש כמה זמן הוא יחיה בעולם. יש אחד קובעים לו 20 שנה, כי זה התיקון שלו. מסיים 20 שנה, הוא קצת יותר. יש אדם 70 שנה, יש אדם 90 שנה, כל אחד מראש קובעים לו כמה זמן הוא יחיה בעולם. כי הרי כל העולם הזה הוא זמני, האדם האמיתי זה הנשמה, לא הגוף. העני הזה שכל כך אוהב את אשתו ושמח בה, האימא של ילדיו, הוא לא ידע שלפני שהיא נולדה, קבעו לה שמתי יהיה הלילה האחרון שלה, זה הלילה הזה. הוא היה צריך לקום בבוקר לראות את אשתו חס ושלום ללא רוח חיים. אבל מכיוון שהיא כל כך טובת לב, כל כך עושה חסדים, כל כך עושה מצוות, כל כך צדקות, הקדוש ברוך הוא שלח אותי להעמיד אותה בניסיון אחרון. אם היא תעמוד בניסיון ותקיים מצוות הכנסת אורחים, במקום אשתו של העני הזה, הפרה תמות. הפרה תהיה כפרה על אשתו. ומכיוון שעמדו בניסיון, אז הרגתי את הפרה במקום אשתו. אז נכון שהוא יקום בבוקר, ירים עיניים ויגיד, ריבונו של עולם, למה עשית לי את זה? זה מה שמגיע לי? אחרי שעמדתי בניסיון בלילה, הכנסתי אורחים כל כך יפה, אתה הורסתי את הפרנסה, למה הפרה מתה? אבל אחרי 120, כשהוא יבוא לעולם הבא, ושם הוא יגלה שבעצם הפרה הייתה במקום אשתו, הוא יודע לאלוקים. כי עכשיו במקום פרה זה ילך, יהיה סנדר לעבוד במשהו אחר, אבל ממשיך להאריך ימים עם אשתו. את זה סיפרתי לאותה גברת ששאלה בטלפון, למה ביום שנתתי צדקה נשברה לי הקרסול, נשבר לי הרגל הקרסול, זה מה שמגיע לי? אמרתי לה, תראי גברת, אני לא בשמיים לדעת חשבונו של בורא עולם, אבל מהסיפור הזה אנחנו לומדים, שלפעמים יש גזרה גדולה על האדם, ובגלל מעשה טוב שהוא עשה, הגזרה נהיית קטנה יותר. אמרתי לה, תראי, את אישה מבוגרת, אישה מבוגרת שנופלת, את יודעת שזה יכול להיגמר אחרת לחלוטין. מי יודע אם לא בזכות הצדקה, רק הקרסול נשבר ולא יותר מזה. וזה יסוד גדול שכמה חשוב לאמץ אותו לעצמנו, גם בזמנים של קושי, בזמנים של כאב, בפרט שאנחנו עושים דברים טובים ורואים שדברים לא מסתדרים. לדעת שבוודאי שהקדוש ברוך הוא, כל המהלך שלו הוא רק לטובתו של האדם, גם אם אנחנו לא רואים את זה באותה שעה. ונסיים בברכה לכל הציבור, שיהיה לכולם שבוע טוב ומבורך, שהערב הזה באמת יהיה ערב של שמחה וססון ומוזיקה והפנגר. תודה רבה.